בוקר טוב. פתחתי את הביקור במקסיקו עם פגישה עם 10 מאנשי העסקים המובילים במקסיקו. לא בכדי, משום שהביקור הזה מטרתו כלכלית. מקסיקו היא כלכלה ענקית. היא בין 12 הכלכלות הגדולות בעולם, בקרוב יכולה להיות בדירוג עוד יותר גבוה. ואנחנו חייבים להיות כאן, ולהיות כאן בגדול. זה יהיה העיקר השיחה שלי עם הנשיא נטו, נשיא מקסיקו, במטרה גם לשדרג את אזור הסחר החופשי, הסכם הסחר החופשי בין מקסיקו וישראל, על מנת לאפשר לחברות שלנו לפעול כאן בתנופה גדולה. יש כאן 150 חברות, יש כאן משלחת עסקים של אנשי עסקים ונשות עסקים מישראל שבאו איתי, אבל אנחנו רוצים להגדיל את זה, להכפיל את זה, להביא גם להשקעות מקסיקניות בישראל. כאן פגשתי כבר אנשים שהבינו את זה, ואני בטוח שבעקבות הביקור הם יבינו את זה ביתר סט, אבל הייתה פה חברה שקנתה את נטפים, ואמר לי, בעל החברה, הוא אמר, קנינו את נטפים, כי זו הטכנולוגיה הכי טובה בעולם, וזה יפתח לנו שווקים חדשים. ישראל פורצת למרחב, גם במקסיקו. ראש הממשלה, ההתייחסות שלך לתזכיר החוק שהופץ. זה כבר כמה שנים שאני חושב שהמבנה החוקי של מדינת ישראל אינו מאפשר לה להתמודד עם אתגרים צבאיים בעידן המודרני. השינוי המתבקש הוא להעביר את ההחלטות הקריטיות אל הקבינט, והדבר הזה מתבקש וניתן לעשייה אך ורק באמצעות חקיקה, וכך אנחנו עושים. אני רוצה להדגיש שאין כאן כוונה לפעולה ספציפית או לעיתוי ספציפי, אלא שינוי מבני שהזמן והנסיבות מחייבים אותו. אדוני ראש הממשלה, פורסם עכשיו ברשת רויטרס שארצות הברית הולכת לאשרר שוב את ההסכם עם איראן, כלומר לא לפגוע, זאת אומרת לא להחמיר את הסנקציות. טוב, אני מציע שנמתין ונשמע בדיוק מה ההחלטות האמריקניות, על מה הן מתבססות ומה התוכנית להמשך. אני מתכוון כמובן לשוחח בנדון עם הנשיא טראמפ, ואני מציע להמתין עד שעשה זאת.